שנעשה בפעם הראשונה, שהוא לפתוח קופסה. קניתי את זה באייס, זה החוויה הנוראית, הם ממש פשוט ממשיך עם זה. קופסה תחת דבק חם, כנראה שזה לא נועד לשימוש חוזר. הוראות הפעלה, כן, הוראות בטיחות, נחמד. מדרגה, שקית חצי עטופה. לא חושב שחשבו על להיות אקולוגיים, יותר חשבו על זה שלא מעניין אותם לארוז את המוצר הזה. נערת, מתן של... מצחיק אם רואים את זה, על המתן רק כתוב ברוסית, אין... 18 וולט ו-200 מיליאמפר. טוב, הבטריה הזאת היא 14 וולט. ב-1.2 אמפר. עכשיו אם תשאלו אותי למה קניתי את המברגה הזאת, מעבר לעובדה שאני צריך מברגה, זה בגלל שהייתה זולה. היה עוד דגמים קצת יותר זולים, אבל הם היו מאוד מאוד קטנים. זה פלסטיק נוראי. אני די בטוח שאת כל הטקסט הזה אפשר יהיה לגרד, לא נראה לי שהוא בכלל קשור למותג. הסוללה הזאת היא מאוד מאוד קלה. טוב, אז אני משער שנשים את זה בטעינה למשך הלילה, ומחר נראה איך המברגה הזאת עובדת, אם היא שווה משהו. יש לי קצת ספקות, והייתי צריך ללכת על מוצר אחר. יהיה בסדר. להתראות.